סיס נבטים משמשון. אני מברך את כל באי הטקס ואת אנשי הטייסת. אני גאה לטוס את טיסתו הראשונה של מטוס השמשון בשמי מדינת ישראל. נבטים בייס, we greet all of you who came to welcome us. I'm honored to fly the first flight of the Shimshon in the skies of Israel. רבותיי ורבותיי, מטוס השמשון הראשון נחת בישראל. I came to Nevatim Air Force Base today to celebrate with the Israeli Air Force the arrival of the first C-130J aircraft into the Israeli Air Force. This is the most sophisticated, most modern, outstanding long-haul cargo aircraft that is a product of Lockheed Martin. It's larger, it flies longer, it carries a greater payload than its predecessors, and it's the latest symbol of the U.S. commitment to Israel's security. Well, the C-130J Hercules or Samson aircraft is the newest product from Lockheed Martin and shows a great commitment to joint and combined defense between the U.S. and Israel in tactical airlift operations. This just shows the incredible bond between two brothers of arms that fight together against all odds around here and throughout the world. It presents us increased capability to fly further, higher, longer, carry bigger payloads, carry heavier payloads than ever before. I celebrate in your success today. I applaud you for your great success in the past and for all the things that you'll do in the future. This is a great aircraft and I look forward to our continued partnership. We are very proud to stand with our partners and our friends in the Israeli Air Force to wish them safe flying and to use this magnificent machine to keep Israel safe. That's our mission as well. במהלך 3 שעות ביום שישי ה-12 ליולי בין 11 בבוקר ל-2 בצהריים השתלטו עשרות מתנחלים מקריית ארבע על חלקת אדמתה המעובדת של משפחת ג'אבר, עטה, רודיינה וארבעת ילדיהם באלבקה שעל יד חברון. בדונם שנותר סביב בית המשפחה גדלה שעועית שופעת, לוביה, עגבניות, חלקת אלוהים קטנה של תות שדה וחמניות. זה מה שנותר להם, ומירקות אלה הם מקיימים עצמם בצניעות גדולה. חבורת המתנחלים לובטה על ידי שוטרים ישראלים. מנהיג החבורה, מלאכי לוינגר, הוא ראש מועצת קריית ארבע ובנו של משה לוינגר ממובילי המתנחלים. החבורה, גברים מגודלים וילדיהם, עקרו שתילים רכים במעדרים של המשפחה. הרסו טרסת אבנים ושתלו במפגיע את השתילים שלהם. משפחת ג'אבר חיה על אדמתה מזה כ-600 שנה ומאבדת אותה במסירות ומיומנות של חקלאים בני חקלאים. בבעלותה היו 400 דונם של אדמה חקלאית טרם הכיבוש. מאז נושלו כמעט מכל אדמותיהם ונותרו בידם כ-60 דונם שמרביתם מצויים בתוך שטח קריית ארבע והגישה אליהם מוגבלת ביותר. במהלך השנים נחרטו גפנים בני 35 שנה בחרם הסמוך לביתם ונהרסו מערכות השקיה ובפועל כל שטח אלבקה שהיה משופע בעצי זית ובחרמים יובש מתוך מדיניות מכוונת של מניעת הספקת מים לאזור. אפילו קריאת בורות לאיסוף מי גשמים נאסרה עליהם. בריכת השחייה האולימפית של קריית ארבע נצפית ממרחק. בשנת 1998 נהרס לראשונה בית משפחת ג'אבר על ידי נציגי השלטון הישראלי בשל היעדר אישור בנייה. המנהל האזרחי
שהוא הגוף הצבאי המייצג את ממשלת הכיבוש, מסרב להנפיק אישורי בנייה לפלסטינאים באופן גורף. הבית נבנה מחדש בסיוע ארגוני שלום ונהרס חודש לאחר מכן. הוא נבנה שוב באישור ראש המנהל האזרחי דאז. הבית היה לצנינים בעיני המתנחלים בגבעת החרסינה הסמוכה, היושבת על חלק מאדמות המשפחה. הם חומדים גם את המעט שנותר בידי המשפחה וקשורים בקשר אינטימי עמוק עם פקידים במשרדי התכנון והבנייה במנהל בבית אל. כך הם מכתיבים את רצונם באופן מלא. תוכניתם בשנים האחרונות היא לבנות על אדמת משפחת ג'אבר את נופי חברון ולמחוק את הכפר על תושביו. אתם מבינים רק שפה אחת. שפה שדורכים עליכם. אתה מוסלם, שאתה משניף. אנחנו בן אדם, לא רק מוסלם. לא, אתה רק מוסלם. אתם אומרים, אתם מוכנים למות בשביל האסלאם. לא, אתם לא בני אדם. אך אל תטעו בהם. אלה אנשים של גבורה ונחישות אמיתיים. הם פצועים ומצולקים בגופם ובנפשם, צבעי טראומות והתעללויות, עצובים, עניים מרודים, אך הם עמידים באיתנים. בחודש מרץ האחרון העיד עטה ג'אבר בפני המועצה הבינלאומית לזכויות אדם בז'נבה על מעללי השלטון כאן. האלימות והברוטליות של מתנחלים מעולם לא נחקרה. מעולם לא נעצרו מתנחלים, גם כשהמשטרה נמצאה בעת ההתפרעות בשטח. בשם מדינת ישראל וחוקיה, הם פועלים בדרכים של הפחדה וטרור כדי לגרש תושבים פלסטינאים מבתיהם. הג'אברים ישרדו והתקיימו שם. יש בהם את הכוח לעמוד מול התעללויות, מול אי הצדק המשווע של ממשלת ישראל על מתנחליה ואוכלוסייתה האדישה. על ידי מגד. זה בשבוע שעבר. היינו פה, סמגד אמר, קו החורשה, קו הטרסה, אין שום בעיה. לא מבין למה השבוע צריך לסגור את זה. אז תבררו את זה בבית משפט. לא, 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 רגע, זה לא כל כך פשוט העניין הזה. מה פתאום סגירה? בניגוד לכל ההוראות. סיימת? יש, לא סיימתי. תבר, הלאה, תבר. אוקיי. יש הנחיות מאוד ברורות של יועמ"ש איו"ש. מתי מותר לסגור שטח, אוקיי? הן מחייבות אפילו את המח"ט על פי ההנחיות האלה. אסור לסגור שטח בצורה שמונעת מאנשים לגשת לאדמותיהם באופן חד משמעי, אלא אם כן תנאים מאוד מאוד מוגדרים. התפתח חיכוך ואי אפשר לפתור אותו בדרך אחרת. אין חיכוך. אין אף אחד. סיימת עכשיו, אתה נותן לי הרצאה, אני לא מחפש הרצאה עכשיו. יכול להיות שאתה לא רוצה הרצאה, מה שאתה אומר אני מצפקני, אותי לא מעניין שום דבר. הריתי לך צו, ברוך המתוחם, אני מבקש מכם, 5 דקות לא הייתם פה. לא תהיו פה 5 דקות, אתם תמשיכו להישאר פה, אני אעצור אתכם. אל תרים ידיים. אל תרים, תזוז, אני מתח את הכבשים שלי. למה אתה נוגע בי? אני לא עושה חכם, למה אתה נוגע בי? עצור על מה? יקיר. למה אתה נוגע בי? אתה עצור, קח אותו למעלה. על מה אתה עוצר אותו? עצור, קח אותו. אתה רוצה גם להיות עצור? קדימה. ורדי, קדימה, בוא אחורה. מה אתה לוקח אותו? הוא לא עשה כלום. הוא לא עשה כלום. תעצור גם אותי, מה קרה? תעצור גם אותי. קח אותו גם. אתה מפר כרגע צו שטח צבאי סגור. לא תעזוב את השטח, אני אעצור אותך, כן. אני
מה, אם אתה תלך לשם, אתה תעצר, השאלה אם זה...